שלום לכולם, אני רנחום אגרונום, והיום אני רוצה לתת לכם סרטון על גידול אבוקדו. שלום לכולם, אז היום בסרטון אני רוצה לדבר על כמה דברים שמאוד מאוד חשוב לנו בגידול אבוקדו. ואני נמצא במטע צעיר, מטע שנשתל ממש לפני כמה חודשים, ממש ימים ספורים לפני תחילת השמיטה של שנת 2021, ונעבור בממש כמה עקרונות בסיסיים, איך חקלאי מקצוען, מגדל אבוקדו. אנחנו בגינון הפרטי וגם בחקלאות מנסים ליישם עקרונות מסוימים, והמון פעמים אנחנו שוכחים דברים מאוד מאוד בסיסיים של החקלאי, זה מאוד מאוד ברור. גם מחלקה שניטה שאפשר להתבונן בה, אפשר ללמוד המון המון דברים, אלינו לבית הפרטי ולשאר החקלאים. אז קודם כל, הדבר שאני מדבר עליו המון ויש על סרטון שאני עובד עליו ממש בימים אלה, זה עברור, עברור האדמה, עברור הקרקע. אז ברור שלפני ששתלו את המטע הזה, חרשו את הקרקע ובנו גדודיות. יש לי סרטון שמסביר מה זה גדודיות, אבל לצורך העניין, אתם רואים את הצורה הטופוגרפית הזאת, זה לא במקרה שכל שורה קיבלה גבעה כזאת, זה ממש החקלאי, הרש את הקרקע ואחרי חמיש הוא בנה גדודיות. אפשר, אני עכשיו עומד בחלק התחתון של הגדודית, ובין החלק התחתון של הגדודית לחלק העליון יש הפרש של מטר, מרחק שתילה בין עץ ל-4 מטרים, מרחק שתילה בין שורה לשורה 6 מטרים. זה ענייני מיכון, טרקטורים מדורג עליו וגם גודל העץ. אז גדודיות ללא ספק זה אחד הדברים הכי חשובים, כי אנחנו צריכים אוויר. למרות שאנחנו על קרקע חולית שהיא מאוד מאוד מעוברנת ועשירה, עדיין אנחנו צריכים גדודית בשביל האוויר. דבר שני, השקיה. אבוקדו אוהב הרבה מים, הוא צריך סביבת בית השורשים שתמיד תמיד תהיה לחה. אנחנו בשביעי לנובמבר היום, ועדיין משקיעים פה על בסיס יומי. תמיד תמיד צוואר השורש ורדיוס כנוף העץ פחות או יותר צריך להיות לח. ועוד עיקרון מאוד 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 חשוב של השקיה, זה המשכיות עם השורות. אנחנו בדינון הפרטי נוהגים לעשות ברלה, אני קורא לזה, כל עץ, ברלה סביבו, מטר, שתיים, שלוש, ארבע, לפעמים 10 מטרים של ברלה. בחקלאות כבר מזמן, מזמן לא עובדים בשיטה הזאת. אתם רואים, יש פה תפתפת כל 30 סנטימטרים או כל 50 סנטימטרים. במקרה הזה זה 30 סנטימטרים. ואז השורשים, מה שקורה, השורשים מתחילים לגדול מהעץ, ויש מים לאורך כל השורה, ואז הם יכולים להתפרס לימינה ושמאלה. זאת אומרת שאם יש 4 מטרים בין עץ לעץ, אז כל עץ יכול לגשת על הצינורות השקיה עוד 2 מטרים לכל כיוון. זאת אומרת שלעץ אחד יש 4 מטרים של טפטוף. מה הסיכוי ששתלו את העץ שמה? והשורשים שלו השנה יגיעו לפה, לא חבל על בזבוז המים. והצ'ופצ'יקים האלה זה פקקים, ועד שבערך שנה שלמה או שנתיים, עד שהשורשים לא מגיעים לפה, מה שעושים זה שמים פקקים על הטפטפות כדי שיהיו מים רק בצוואר השורש, ורק פה בעצם משקיעים את זה בשנה הראשונה. שנה הבאה לאט לאט יזיזו את הפקקים כדי שהשורשים יתפרסו. דבר נוסף מאוד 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 חשוב כשאנחנו מדברים באבוקדו, זה לובן. השמיטה החלה באמצע הקיץ, היה חם בטירוף, מכות שמש, וחייבים את עצי האבוקדו לצבוע בלובן או לחסות. אז יש פה שני טיפולים שהם עשו. הטיפול הראשון זה כיסוי בפוליגל. פשוט לקחו פוליגל, דבר הזה עולה כמה שקלים, וכיסו את הגזע, כי שמש ישירה על הגזע גומר את העץ בחודש, וזה נזק לכל החיים שלו, ואי אפשר לרפות את זה ברגע שהוא קיבל מכת שמש. הדבר השני זה צביעה בלובן. אנחנו כבר בסוף העונה, הם פשוט באים עם מרססים ומרססים את כל העץ. כל זה כבר צימוח חדש שבוצע אחרי השתילה, אבל אפשר לראות פה ממש ביום הנטייה כל העלים פה היו צבועים בלובן, כמובן גם הגזע, אפילו הסמוכה קיבלה קצת לובן. כי פשוט באים, במקום לצבוע עץ עץ עץ, הם באים מרסס ומרססים הכל עם לובן, וזה מה שמונע את צליבת הענפים ממכות שמש. שימו לב שאבוקדו, הגזע שלו ירוק,
זאת אומרת שהוא לא משועם, זאת אומרת שהוא מאוד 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 רגיש למכות שמש, אז בסדר, נובמבר עכשיו הקרינה פחות חזקה, אבל ממרץ, מהשרבים של האביב, חייבים לצבוע אבוקדו בלובן, מי שלא, סיכוי נמוך. כמובן שבהכנת הקרקע פיזרו פה קומפוסט, אפשר לראות את זה באופן ברור על הקרקע, את הפיזור של הקומפוסט. מאוד מאוד חשוב בנטייה, ועוד פעם אנשים אומרים לי, אני שם חצי שק בבור השתילה, אבל כשהשורשים יגיעו לפה, מי ייתן להם קומפוסט? קומפוסט זה משהו שבמטעים עושים בדרך כלל פעם אחת בשתילה, ולעיתים רחוקות עושים אחרי כמה שנים פיזור נוסף. קשה להחדיר את הקומפוסט לאדמה, ולכן עושים את זה בדרך כלל בחריש ראשוני, לפני שנוטים את העצים. אוקיי, אני רוצה לדבר עכשיו על גיזום, גיזום של עץ ראשוני. תזכרו, רוב האנשים הפרטיים שמרים לי עץ בבית פרטי, הם קונים אותו במשתלה ב-50 ליטר או ב-25 ליטר, זאת אומרת עץ שבערך מתחיל בגובה 1.5 מטר, למשתלה נורא נורא קשה לגדל עצים רחבים, כמו במטע או כמו בבוסטן. ותראו מה קורה, זה עץ שככל הנראה שנה שעברה הרכיבו אותו במשתלה, והשנה נטעו אותו, ותראו את הגיזומים שלו, באיזה גובה הם, בערך בגובה 80 סנטימטר, כיתום, אתם רואים פה את הכיתום? בכוונה קטמו את הגזע המרכזי כדי שיתפצל לצדדים. זרוע ראשונה, זרוע שנייה, זרוע שלישית, זרוע רביעית, זרוע חמישית. בסדר? לא נותנים לו להיות כמו עץ ברוש, זרוע מרכזית גבוהה ואז שיתפצל שם למעלה. זה ממש ממש לא נכון. והנה אני בכוונה מראה לכם ממטע, מחקלאי מקצוען, שעושה איזה לפרנסתו ולא בשביל הכיף שיהיה לו איזה 10 אבוקדוים בחצר לתת לאישה ולילדים, ממש עושה את זה בפרנסתו, ואם הוא לא יעשה את זה כמו שצריך, לא יהיה לו פירות, העץ לא יגדל כמו שצריך. ואתם תראו שבשנה השלישית, העצים האלה כבר, הפרי שלהם יהיה ראוי לשיווק, גם מבחינה הלכתית וגם מבחינה אגרוטכנית של העץ, העץ יוכל להחזיק מספיק כמות פרי, ואתם לא תאמינו באיזה מהירות עץ מגיע בחקלאות, למה שאצלכם בגינה קוראים לי אחרי 20 שנה שהעץ נשאר בגודל כזה, ולא גדל בכלל. אלה הדברים הכי מרכזיים בשתילת עץ שיגרמו לו לטוס. ואני אומר את המילה לטוס כי אתם פשוט, העצים האלה שניטו לפני פחות מחצי שנה, היו בגודל של ענף אחד כזה. בסדר? כל הצימוח הזה, מפה ימינה, זה הכל צימוח אחרי שנשתל במטע. ויש הרבה סרטונים שלי שמראים איך לבנות גדודית בבית, איך לדשן בבית, איך לשים קומפוסט. פה גם זה חקלאות, אז הם משתמשים בכותלי עשבים. אתם רואים כמעט כל החלקה הזאת ללא עשבים, יש פה גם כמה עצים שראיתי שהתייבשו, בשתילה כזאת צעירה הגורם מספר אחד לתמותה זה רחף של ביסוסים, כי בגלל כמות השמש וכמות ההשקיה והדישון, אז מרססים המון נגד עשבים, וזו התוצאה. כמובן עמוד תמיכה, תראו מה קורה לעץ שאין לו עמוד תמיכה, ברוח הראשונה העץ הזה פשוט יישבר ויהיה על הרצפה, הפוקד הוא מאוד מאוד שביר, חייבים לקשור אותו, שזה יש את הסמוכת עץ, לקשור אותו לפה, העמוד במבוק כבר מזמן, מזמן, מזמן לא מקדם אותו, זה רק לשנה הראשונה, אנחנו כבר בשנה השנייה והשלישית, כשנדבר שנה שנייה ושלישית, זה אחרי שהוא יצא מהחממה שלו לפחות עונה אחת, עד שמאז שהנביטו את הזרע, ואז שהרכיבו אותה במשתלה, ורק בשנה השנייה בדרך כלל הם יוצאים לשיווק. שיש להם עובי של סנטימטר בערך. אז זהו, מטע אבוקדו, מקווה שלמדתם את העקרונות ותיישמו אותם אצלכם, כי קל מאוד לגדל אבוקדו, בשלוש שנים להגיע לעץ מפוצץ בפירות, רק צריך להקפיד על העקרונות. ואנחנו מגרונום, יאללה ביי.